שלום, אני אסף ואני אלווה אתכם לאורך הסרטון. הגעתם לאשפוז במרכז הירושלמי לבריאות הנפש. מטרת האשפוז היא לשפר את המצב הנפשי שלכם ולקדם אתכם בתהליך ההחלמה. אתם תישארו פה עד שהמצב שלכם יאפשר לכם להשתחרר מאשפוז ולחזור אל הקהילה. כלומר, לקבל טיפול מחוץ לבית החולים. בקהילה תקבלו את המשך הטיפול. תהליך האשפוז כולל 4 שלבים. הוא מתחיל במיון וקליטה לבית החולים, ממשיך בקבלה למחלקה וטיפול במחלקה, ומסתיים בשחרור לקהילה. בזמן האשפוז תקבלו תמיכה של הצוות ותעברו מספר תחנות, בהן ישאלו אתכם שאלות כדי לדעת מה מצבכם. יכול להיות שאנשי מקצוע שונים ישאלו אתכם את אותן השאלות ולכן חשוב שתגלו סבלנות. בואו נכיר את השלבים השונים. השלב הראשון שלכם בבית החולים הוא במיון. כאן תעברו את תהליך הקליטה. בתהליך המיון והקליטה תפגשו רופא שירצה לשוחח איתכם ולהבין איך אתם מרגישים. הוא יבדוק את הגוף שלכם וייתן לכם את טופס זכויות החולה. בטופס מתואר כל מה שמגיע לכם במהלך האשפוז, איזה מידע אתם יכולים לבקש וזכויות נוספות. איש הצוות יבקש מכם לחתום על הטופס. חתימה שלכם אומרת שאתם מבינים שבטופס הזה רשומות הזכויות שלכם באשפוז. גם איש הצוות שנתן את הטופס חותם עליו. בחלק מהמקרים תקבלו את טופס זכויות החולה רק במחלקה. בסוף תהליך המיון והקליטה, הרופא יגיד לכם לאיזה מחלקה אתם מתאימים, ואיש צוות ילווה אתכם למחלקה. השלב השני הוא קבלה למחלקה. כשתגיעו למחלקה, תפגשו את הצוות הסיעודי. אנשי הצוות הסיעודי נמצאים במחלקה לאורך כל שעות היום, תוכלו לפנות אליהם במידת הצורך. במהלך הקבלה למחלקה, אנשי הצוות הסיעודי יסבירו לכם על המחלקה, יעשו לכם מספר בדיקות גופניות, וייתכן שיתנו לכם טיפול תרופתי ראשוני כדי להקל עליכם. אנשי הצוות הסיעודי יראו לכם את המקום, את החדר שלכם, והסבירו את הכללים של המחלקה. למשל, אם יש לכם חפצים מסוכנים, אין אפשרות להשאיר אותם אצלכם. בזמן האשפוז, הצוות הסיעודי ישמור על החפצים האלה למען ביטחונכם ובטיחותכם. הצוות לא אחראי על חפצים יקרים שתביאו לאשפוז. מומלץ לא להביא חפצים יקרים. אם הבאתם אותם, העבירו אל הצוות שישמור עליהם. מטופלים שמעשנים סיגריות יוכלו לעשות זאת בהתאם לכללי המחלקה ובמקומות המיועדים לכך. בני המשפחה והחברים מוזמנים להגיע לבקר אתכם בהתאם לשעות שמפורסמות במחלקה. כמו כן, תוכלו ליצור איתם קשר דרך הטלפון הציבורי הנמצא במחלקה. תהליך הקבלה למחלקה כולל גם שיחת אינטייק, שיחת קבלה עם רופא ועם צוות המחלקה. השיחה הזאת תקרה באחד מהימים הראשונים של האשפוז. ייתכן שבשיחה יהיו הרבה אנשי טיפול. תפקידם של האנשים האלה לעזור לכם בצורה הכי טובה שהם יכולים. השלב השלישי והעיקרי הוא שלב הטיפול. בימים הקרובים תכירו את הרופא ומתאם הטיפול האישי שלכם. מתאם טיפול אישי הוא האדם שילווה אתכם לאורך האשפוז. הוא ייפגש איתכם לפחות פעם בשבוע לשיחה אישית, יכיר אתכם וישמע את הדברים החשובים לכם. חשוב שתשתפו את המטפל ברגשות, במחשבות ובחששות שלכם. מתאם הטיפול הוא זה שיתאים את תוכנית הטיפול. התוכנית מפרטת את מה שתעברו במהלך האשפוז. הוא יבנה איתכם את תוכנית החזרה לקהילה וייצור קשר עם המשפחה ועם גורמי טיפול ושיקום מהקהילה. אם לא תרצו שהוא ייתן מידע למשפחה, חשוב שתגידו לנו. המטרה של האשפוז במחלקה היא לטפל בכם ולקדם את ההחלמה שלכם. סדר היום במחלקה כולל זמנים קבועים לארוחות, התארגנות אישית ותוכנית טיפול. בתהליך הטיפול חשוב שתשתתפו בקבוצות טיפוליות. חשוב שתשתתפו גם בשיחות אישיות עם הרופא והמטפל האישי. וכמובן שתיקחו את הטיפול התרופתי שיותאם עבורכם. חלק נוסף של הטיפול הוא השתתפות בריפוי בעיסוק. בריפוי בעיסוק תעבדו על משימות ופעילויות משמעותיות שיקדמו את התפקוד שלכם. אתם מוזמנים להשתתף בחוגי הפנאי השונים בשעות אחר הצהריים. אנחנו מאמינים שההשתתפות בתוכנית הטיפולית ובפעילויות במחלקה תקדם את תהליך ההחלמה שלכם. השלב הרביעי הוא שלב השחרור. השחרור ייעשה לאחר שיחות איתכם ומתוך הבנה שהמצב שלכם מאפשר המשך טיפול בקהילה. מועד השחרור ייקבע לפי החלטת הצוות המטפל ובהתאם למצב הנפשי ולתוכנית הטיפולית שנקבעה. בסיום תהליך השחרור ייקבע עבורכם תור למרפאת בריאות הנפש בקהילה. חשוב שתלכו לתור שנקבע במרפאה ותקפידו על המשך הטיפול בקהילה. כך תוכלו להתקדם בתהליך ההחלמה ולשמור על הבריאות שלכם. תרגישו טוב.